בחיים שום דבר לא בטוח. אתה יוצא מהבית ולך תדע. אבל מיום שגיליתי את בי סייף, חזר לי הביטחון. בי סייף נותן לי את שירותי ביקור רופא מלחיצת כפתור. שלום דוקטור, אחות, רופאים, אחיות, שירותי חירום, ואפילו קשר עם המשפחה. עכשיו בישראל, בי סייף, לחצן סיוע נייד המאפשר איתור בכל שעה, גם מחוץ לבית. חייגו עכשיו לביקור רופא. עם בי סייף אני מרגיש בטוח, גם מחוץ לבית.